שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על דרך איך לגרום למישהו להודות במשהו לא טוב שהוא עשה. אוקיי? או לצורך העניין איך לגרום למישהו להגיד על עצמו משהו לא טוב וכו' וכו'. כי יש מצבים שבהם רוצים להוציא הודאה ממישהו במשהו שהוא עשה. אז הדרך לכך, מה שהרבה אנשים עושים בטעות, זה שהם פשוט באים לבן אדם, מאשימים אותו בדרך כזו או אחרת, במה שהוא עשה, ומנסים להוציא ממנו הודעה. ומה שבעצם צריך לדעת, שברגע שבאים למישהו ותוקפים אותו, מאשימים אותו, או מה שזה לא יהיה, אוטומטית, גם אם הוא עשה את מה שהוא עשה, עדיין הוא מרגיש מאוים, ואז הוא לא ירצה להודות במה שהוא עשה, הוא מרגיש שמנסים לתקוף אותו, ואז הוא יגיד לא הייתי, לא ראיתי ולא שמעתי. ולכן, גם אם זה נראה ברור מאליו, עדיין צריכים להיות מודעים לזה, ולכן, ברגע שרוצים לגרום למישהו להודות במשהו לא טוב שהוא עשה, במשהו שיכול לסבך אותו באיזה דבר בעייתי, מה שצריך לעשות זה לוודא שגורמים לו להרגיש לא מאוים. זאת אומרת, צריך לפנות לאותו בן אדם ולשדר לו שהוא לא מאוים. ואני לא אומר שצריך להגיד לו תקשיב אתה לא מאוים, כי זה כמובן מטופש. צריך לשדר לו באמת שהכל בסדר ושאין שום בעיה ושמרוצים ממנו ומה שזה לא יהיה, ואז מפה לשם, משם לפה תוך כדי שיחה להוציא ממנו, לדלות ממנו תוך כדי שיחה את מה שרוצים שהוא יגיד שהוא עשה. אוקיי? עכשיו, הנושא הספציפי הזה רלוונטי גם לגבי איך לגרום למישהו לא לשקר לך. הרבה פעמים שואלים מישהו שאלה ורוצים שהוא יגיד את האמת. והשאלה היא בעצם איך אפשר לגרום למישהו להגיד לך את האמת, כי אנשים לפעמים משקרים. התשובה היא די פשוטה, אנשים משקרים בגלל שהם מרגישים לא בנוח להגיד את האמת. מי שיבדוק יראה שלפחות אצל רוב האנשים יותר קל להם להגיד את האמת. זאת אומרת שבן אדם אומר את האמת הוא מרגיש יותר בנוח. לדוגמה, נגיד שבן אדם מסתכל מולו, יראה מה יש מולו ויגיד יש מולי נגיד קיר נניח, ואחר כך הוא יגיד יש מולי פיל. הוא ישים לב שכשהוא אומר יש מולי פיל, בהנחה שאין מולו פיל, הוא מרגיש פחות בנוח מאשר כשהוא אומר יש מולי קיר, בהנחה שיש מולו קיר. זאת אומרת, באופן כללי אנשים מרגישים יותר בנוח להגיד את האמת. הסיבה שאנשים לא אומרים את האמת והם מעדיפים להיות בקונפליקט עם המציאות, כי כשבן אדם אומר את האמת הוא לא חווה קונפליקט, כאילו מה שקורה זה מה שהוא אומר. כשבן אדם משקר, אז יש בתוכו קונפליקט פנימי, כאילו יש לו מחשבה שאומר לא, זה לא באמת ככה, זה לא באמת ככה, יש קונפליקט. והסיבה שאנשים מעדיפים להיות בקונפליקט ולשקר עם שום, שהם מרגישים מאוימים. הם אומרים עדיף לי לשקר, הבן אדם אומר הוא חושב שעדיף לו לשקר, ולהיות בקונפליקט עם המציאות, מאשר להגיד את האמת, ואז להיות בקונפליקט אחר עוד יותר גדול. ולכן, מי שרוצה שיגידו לו את האמת, מי שרוצה לשמוע את האמת באיזה נושא, מה שהוא צריך לעשות זה לשדר לצד השני שהוא מקבל אותו בלי תנאים, שהוא אוהב אותו בלי תנאים, שהוא לא הולך להם עליו בשום דבר וכו' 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 וכו'. בקיצור, לגרום לו להרגיש בנוח. ככל שבן אדם מרגיש יותר בנוח, כך יהיה לו יותר נוח להגיד את האמת והוא לא יפחד מכך שהוא ייפגע אם הוא ישקר. ומהצד השני, כשמישהו גורם לך, לכם, להרגיש בנוח, זה עדיין לא אומר שהוא רוצה בטובתכם. יכול להיות שהוא עושה איזה מלכודת כדי לגרום לשומע להרגיש בנוח, ואחר כך להוציא ממנו איזה משהו שיעשה לו דבר רע. אז שלא יעבדו עליכם.